ערב טוב לכל הקהל היקר. אני הייתי השבת ביישוב קטן חמוד, חירן, באמצע לב יער יתיר, גרעין שמחכה כבר 17 שנה לעלות ליישוב דרור בנגב. הבדואים בינתיים ב-17 שנים האלה כבשו כמעט את כל הנגב, ובינתיים מדינת ישראל מנסה להקים יישוב חדש בנגב. פשוט אני מודה לקדוש ברוך הוא שהציונים הראשונים לא הייתה להם מדינה, כי אם הביוקרטיה לא הייתה נבנית. אז הספיקו לבנות הכל לפני שהיא קמה. ואז, מאז התחילה הביוקרטיה לעצור את הכל ולהעביר את מה שבנו, מה שנשאר מעבירים לבדואים. פשוט לא יומן כי סופר. יישוב חמוד, פגשתי עם המשפחות, יש לנו שם ישיבה חמודה, פתחנו לפני 3 שנים, עם חלק גם להיות שותפים בחזון הגדול של הנגב. אז באחד השאלות ששאלו אותי שם הציבור, כי דיברתי על תהליך תשובה בדור. ואז אמרו לי, מה אנחנו יכולים לעשות בעניין כדי להיות שותפים לתהליך התשובה הגדול? אז אמרתי, אני חושב שהדבר הכי חשוב זה שאנחנו נחזור בתשובה. אמרו לי, אבל אנחנו בסך הכל פלוס מסור בכיוון הנכון. אמרתי, לא לגמרי. והצבתי דילמה, להראות איפה הבעיה, איפה יש בעיה. ציבור אין כמוהו, אידיאליסט, אוהב העם, אוהב הארץ, מתוק מדבש, מודל הקדוש ברוך הוא שלפני 50 שנה נתן לי שכל לחצות את הקווים, להצטרף לציבור כזה פלא. באמת, אהבת ישראל, אהבת תורה, ציוני לוהט, ממש, כולו נתינה, פשוט מרגש לחיות בתוך הציבור. באמת. אבל אמרתי להם, תראו, אתם רוצים להיות שותפים לתנועת תשובה בעם ישראל, אז יש נקודה אחת שאותה היא דקה, ואני רוצה לשים אותה. אמרתי להם, תראו, חילונים זה אנשים שמחפשים את האמת. חילונים לא אוהבים זיופים. וגם בדברים דקים הם מזהים זיוף. ומי שלא רוצה, הוא לא יחזור. או לא חזר אדם בתשובה בגלל ששכנעו אותו שהתורה אמת. אין דבר כזה, אני מכיר אלפי בעלי תשובה, אף בעל תשובה לא חזר בתשובה בגלל שבא אליו ביום העבודה, באת אליו, אמר, תשמע, יש לי הוכחה שיש אלוהים. הבאת לו הוכחה, נפלה לו הלסת, אמר, תביא תפילין, תביא. עכשיו, לא יכול לעמוד בזה. אין חיה כזאת בעולם. איך זה עובד? זה עובד הפוך. יש התעוררות פנימית, היא קודמת לכל הסברה, ואחרי שיש התעוררות, שומע ממך דברים שנוגעים בנקודה שהתעוררה, וזה כמו זיווג, כמו מציאת חן, נכון? אף אחד, כל אלה שהתחתנו, אין לנו הסבר למה. כי כל האנשים הטוב, כל הגברים, כן, טובים, אכפתיים, אידיאליסטים, תורנים, אתה שם רשימת ליסט, אז יש הרבה שעומדים בקריטריונים. בסוף יש נקודה אחת שעושה את האחר, כן? מציאת החן הזאת. משהו מאוד עמוק, מאוד פנימי, יותר עמוק מכל הבחירות החופשיות שלנו. אבל הנקודה הזאת היא מחזיקה אותנו אחר כך, לאורך כל השנים, דרך כל העליות והמורדות. אותו דבר יש זיווגים לא רק בין איש ואישה. יש זיווגים בין היהודי ובין נשמתו. הנשמה כשהיא מתעוררת, אז היא מחפשת את דבר השם. עכשיו, אם דבר השם לא מושמע, אז הנשמה הזאת שמחפשת את זה, ומי שמתעורר הוא אפילו לא יודע מה הוא מחפש, זה לא שהוא יודע, כמו שאנחנו לא יודעים את מי אנחנו מחפשים בזיווג, עד שאתה מוצא, וטק, יש את המציאת חן הזאת, אותו דבר. אתה שומע דיבורים, עד שהדיבור הוא לא דיבור שמבטא את ההתעוררות הנשמתית, אז הבן אדם לא מבין מה אתה רוצה ממנו, אתה לא מדבר לעניין, אתה שום דבר.
אמרתי להם, תראו, שמתי את הדילמה. בציבור שלנו, אני עכשיו מדבר על האימהות. יש פה אימהות? יש אימהות. אנשים. ודאי מה שאני אומר לא קשור לברוכין. תמיד אנחנו מדברים על אחרים. נרגיש לא נעים. הצבתי, אמרתי ככה. שני בנים. אחד בשיעור ג' מתלבט אם להמשיך לד'. הבן הצעיר, אחרי 1.5 שנה, היה במכינה, התחיל קורס טייס. עוברת שנה, הילד באמצע קורס טייס, יש סיכויים אפילו שיסיים את הקורס, הולך לו לא רע. והבן הגדול, התלבט, כבר חצה את ג', עכשיו הוא בד' מה הלאה? אמא יוצאת החוצה למכולת, לקניונית, לא יודע, פוגש את החברות. מה הילד עושה? זאת אומרת, מה הילד עושה? הגדול לומד. השני, וואו, חבל הזמן. יש סיכוי לסיים קורס טייס. כשהוא אומר שהוא בשיעור ג' מתלבט על ד', העיניים של אמא בורקות אש. יהיה לי בן תלמיד חוכם. או העיניים של הבורקות, הוא עומד לסיים קורס טייס. מתי יש ברק? האמא רוצה שיהיה דתי, האמא לא נגד תלמידי חכמים, אמא בעד תורה. שאלה היא, האם תלמוד תורה כנגד כולם, כן או לא בלב של אמא? לא בתיאוריה. בתיאוריה כולנו למדנו משנייס, פרק אבות, אף אחד לא יכול לחלוק. תלמוד תורה כנגד כולם פושט. שאלה היא לא מה אתה אומר במילים. שאלה איפה אתה חי באופן פנימי, מה שנקרא, ממה אתה מתעלף. וואי, יש לי בן. יהיה תלמיד חכם. איזה חלום, איזה מתנה. איך זכיתי? יש לי גם עוד בן. סיים קורס טייס. פלא אליו שהגעתי גם דתי. הדק הזה, זה נקודה שאצלנו גורמת לבלבול מטורף. כי המחשבה של אחדות הקודש והחול, שהקודש והחול שווים, אין טעות גדולה מזאת בהבנת כתבי הרב. כי הרב מדבר על נשמה וגוף, נשמת האומה וגוף האומה. אבל הנשמה היא נשמה. הנשמה והגוף אינם שווים. כיוון שאני מכבד תלמידי חכמים מאוד, אני אציב את הדילמה לפני הרב. האמא יש לה 2 בנים. אחד מתלבט בין שיעור ג' לד' להמשיך ללמוד גדול בתורה, השני באמצע קורס טייס, יותר צעיר. פוגשת את החברות במכולת. שואלת אותה מה עם ילדים? הגדול, לומד עוד. קטן, יש סיכוי שיסיים את הקורס. מתי העיניים בורקות? הבנו הרב, אפשר לסיים את השיעור. כי בשביל לשנות את המשקל הזה, צריך דור חדש שמבין אחרת את כתבי הרב, לא במובן שאנחנו תופסים אותו. אחדות הקודש והחול זה הם אינם שווים. הקודש זה הנשמה והגוף הוא הכלי. זה לא אותו דבר, כמו שאצלנו, הגוף שלנו והנשמה שלנו, זה לא אותו ליגה, יש שורש ויש גילויים. ובגאולת ישראל, כשהרב קוק מדבר על אחדות הקודש והחול, הוא מדבר נשמת האומה, שמעוררת ומחוללת את הכל, והנשמה הזאת גם בונה את הגוף שלתוכה
הנשמת העיר, כן? בני הגוף הלאומי מתוכו יפוח, רוח גדול נשמת האומת העיר מתוכם. אבל מעולם לא מצאנו דבר כזה, אלא מה? שאנחנו עשינו תשובת משקל ביחד לעולם החרדי, כיוון שהעולם החרדי אמר רק קודש, אין חול. אז אנחנו אמרנו גם חול, ואז נתנו מה שנקרא, לקחנו את זה חזק לכיוון החול, כדי לחדש את החידוש, שגם החול שייך לתחיית ישראל. ואז אנחנו בעצם מוצאים את עצמנו עם הצלחה מטורפת. נגיד את זה בשפה אחרת. הרגש הלאומי והרגש הדתי, אצלנו באופן כללי בציבור, איזה רגש יותר חזק, יותר דומיננטי? זה שייך לתהליך החילום, זה שייך לדת לשים, זה שייך לחולשה מבחינת יראת שמיים, שאנחנו סובלים מן הסבל גדול, ישיבות תיכוניות, אולפנות, והז'אנר הולך ומתחזק, ואני ראיתי גם במלחמה האחרונה, העסק מקבל חוסר פרופורציה בין הרגש הלאומי לרגש הדתי, הוא גדל, כלומר העוצמת ההצלחה המטורפת, בעוצמה של הגבורה והמסירות נפש, מטורפת, פשוט. אתה עומד מסתכל על הציבור הזה, כולו מסירות נפש, הנערים, המשפחות, ההורים, האבאים, חמים ביחד כתף לכתף, אב ובן, אחים, משפחות שלמות, 4-5 אחים בתוך עזה, בלבנון. משהו מטורף, באמת מעורר השראה. אבל הרגש הלאומי הזה, כשאני מסתכל יותר לעומק, מתחת למעטה הציוני של מסירות נפש וישר כוח, אני מזהה תופעה שקרתה לציונים הראשונים כשהקימו את הארץ לפני 100 שנה. כולם יצאו מבית המדרש. אף אחד לא הגיע מחוץ לארץ, הם יצאו מבית המדרש, כולם, כל החבר'ה, הקיבוצניקים על האפיקורסים האלה, הם יצאו מבית המדרש. והם התמלאו עם רגש לאומי של גאולת ישראל, שמילא אותם רמ"ח איברים ושס"ה גידים, והנראה להם שכל הצד של הקודש כל כך לא רלוונטי, כל כך לא אקטואלי, כל כך לא נוגע לעניין, כל כך פסה, הרגש הלאומי מילא את הכל. אז זרקו את הכל. אצלנו זה לא ככה, זה יותר דק, כיוון שסוף סוף אנחנו למד חניכי הרב קוק, אנחנו יודעים שהקודש יש לו מקום, ואנחנו מנסים לעשות את החיבורים, זה לא שחור לבן. אבל אני רואה שככל שמתעצמת הגבורה הלאומית, הקדושה, יראת שמיים הפרטית, משלמת מחיר בהתאם. וכל הרעיון של הרב קוק, שאלתי, את החבר'ה שם ששוחחתי, אמרתי להם, מישהו שאל שם איזה שאלה אחת תלמידים, אנחנו רואים שבציבור נהיה תהליך שנהיים יותר מדי חרדלניקים. אמרתי, בוא נגיד את האמת, קיצוניים אנחנו נהיים, נכון? כן. אז אמרתי לו, מה זה חרדלניק? בוא נתרגם לעברית, מעבר סיסמאות. חרדי, חרד ביראת השם, ומבחינה ציונית לאומית, הוא רואה בציונות ערך של תורה. זה חרדי, חרדל חרדי, ציוני. אבל ביראת שמיים, הוא מדקדק לא פחות מחרדי. לא, השולחן ערוך הוא שלהם, הוא לא שלנו, מה קשור? אמרתי להם, מי היה חרדלניק הראשון? התחילו להתלבט, צבי יהודה, לא יודע, רבי לויץ', לא יודע. זרקו כל מיני שמות שרבנים. אמרתי, ראיתם פעם תמונה של הרב קוק? אמרו לי כן. היה חרדלניק או לא? אמרו, מה קשור הרב קוק? ראיתם איזה כובע היה לו? לא כל השציינים. היה לו כל השחרדים. ראיתם, שטריימן. ראית איזה חליפה איתו לא? חרדי, גלט. אם היה נכנס לבני ברק, לא הם מבדילים בינו לכל הרבסים. הוא היה יותר ציוני מכל הציונים.
הוא היה חרדי יותר מכל החרדים, היה מדקדק בדברים, בדקויות, מבהיל, מי שמכיר את קורות חיי, משהו היה מדקדק, כל החומרות האפשריות שיש בדת היהודית, הרב היה מדקדק. ניגלה, ניסטר, כל כולו בער, כל הכתבים, בוער באש קודש של הרב. הבעירה הזאת חסרה, וכשהדור הזה מתעורר, כשהרב קוק אמר שבדור שלנו תתעורר תשובה מבפנים, והנשמה הגדולה תתחיל להאיר, היא לא תסתפק בלאומיות חילונית עם ארומה דתית ועם מסורתיות חלשה. זה לא מתאים לנשמה של הדור. ריבונו של עולם רץ קדימה. רואים דבר מדהים, חשבתי על זה פרשת השבוע, אנחנו מתן תורה, עם ישראל אומר שם, נעשה ונשמע. זו תופעה שקשה להבין אותה, כי לפי מה שהרב קוק לימד אותנו בדור, תהליך התשובה בדור הולך ככה, נכון? כיוון שהם רחוקים, אז זה מתחיל מחיבת הדת, או כבוד הדת, אחרי זה חיבת הדת, תהליך של שייכות, אחרי זה הכרת הדת, בסוף, כן, אורות התשובה, אחר כך קיום. אנחנו חיים תחת הסיסמה הזאת, חוק בל יעבור, אז תמיד אתה עושה כמעט את הרצות כבוד לדת. אל תעשה מעשים שירחיקו, נכון? כי אז אפילו לא יתחיל כבוד. אחרי שתהיה נחמד וחמוד וחמידות, אז יכבדו, ואז ייצור חיבה, אז ירצו ללמוד, ואז בסוף גם יקבלו. ככה אנחנו גדלנו על אורות התשובה, כל אלו לומדים אורות התשובה, זהו, אתה לא יכול לחשוב אחרת. ואתה רואה במלחמה הזאת, מלחמה פשוט לא קשורה לחוקים של הרב קוק. חבר'ה רוצים ציציות, חבר'ה רוצים תפילין, רוצים תכלס. אחר כך נראה גם מה המשמעות, אבל יש פה התפרצות שהיא יותר גדולה מהסדר הרגיל. במתן תורה, נכון, הופיע, נעשה ונשמע. למה? בהבנה פנימית, הכוונה, ריבונו של עולם האיר את הנשמה הכללית הנצחית שלנו, בעוצמה כזאת אדירה שהתגברה על יסוד הבחירה, מחקה את הבחירה החופשית לחלוטין. כתוב שם בספרים, כמו אדם הראשון לפני החטא. התפרצות נשמתית, שכשהיא מתפרצת בעוצמה אדירה, אז בחירה נעלמת. אז ברור שכולם אמרו נעשה נשמע. אבל יש התפרצויות בדרגות שונות. כשהרב קוק מדבר על הדור שלנו, הוא מדבר גם על אור הסגולה, אור הסגולה הכוונה הערת הנשמה הכללית, רק היא מופעה בצורה יותר זהירה, שמאפשרת לחופש הבחירה מרחב גדול. אבל לפעמים במלחמה הזאת, ההתפרצות הנשמתית היא כזאת אדירה, שמי שמתעורר בו הרצון לזהות יהודית, הוא קופץ ישר, הערת הנשמה, היא מגיעה ישר אל הקיום עוד לפני, היא מפנה דרך. זאת אומרת, ההתפרצות הנשמתית מגיעה עד המעשה, ואז אנשים רוצים לבטא באופן חי, ממשי, את הנשמה, לא בדיבורים, תכלס. זה משהו אחר. איפה אני רואה את זה? בהרבה מקומות. לא עוד המלחמה הזאת שכולם קוראים שמע ישראל, זה עוד לא למה ישראל, וכולם שמע קראו, מלחמת שמע ישראל בכלל, זה לא מלחמה, לא חברות ברזל, ולא תקומה, זה הכל בחיצוניות. באמת, מה שמתעורר, זה באמת, הזהות היהודית מתעוררת. יש נער צעיר, בטח ראיתי קצת פודקאסים שלו, בחור צעיר, עומרי פלד, בטח חלקכם ראו אותו. בחור מדהים, שהמלחמה הזאת עוררה אותו, תורר. הוא היה מאוד, לפני המלחמה הוא היה כולו מטולטל מהמחלוקות בתוך החברה הישראלית, וכתוצאה מהמלחמה הוא התעורר בו הרצון, הזהות היהודית התחילה להתעורר. הוא התחיל לעשות יזם כזה, חילוני לא רואה בעיניים, מדהים, איזה אנשים יש בעם הזה, והוא מקים פודקאסט לדבר על פרשת השבוע
לחברים החילונים שלו בפודקאסטים. שאלתי אותו, מאיפה הרעיונות על פרשת שבוע? הוא אומר, רעיונות שלי. אמרתי לו, מאיפה אתה יודע לדעת? לא, אני קורא פרשת שבוע, מסתכל לו מהרעיונות. הרב הראשי לישראל, אני מפחד להגיד רעיונות, קורא את רש"י, אני מבוהל, מה, נגיד אחרת מרש"י? כן, הרמב"ן, תקלם מה שהם אמרו, הרב קוק פה ושם, כן, מהבטן שלך אתה תגיד וורט, מה זה? הבן אדם לא רואה בעיניים, מדבר חופשי, הזמין אותי לפודקאסט איתו, ואני רואה אותו, מדבר באמת על פרשת שבוע, הוא שולט יפה, ויש לו רעיונות מעניינים, אני כל הזמן שאני שומע אותו, אני מתלבט, מה זה מתאים למה שאני יודע בתורה, זה לא מתאים כזה, לא רואה בעיניים. הבחור הזה, יש לו אלפי צופים, כולם צעירים וצעירות חילונים. שומעים את הפודקאסים שלו בנושא פרשת שבוע, מזמין מדי פעם אורחים וכו'. הוא אומר לי ככה, שני דברים מדהימים, הוא אומר לי, אחד, הוא אומר לי, תראה, אני מצאתי איך לפתור את בעיית המחלוקות בתוך העם היהודי. 6 באוקטובר רצינו לשחוט אחד את השני, מה-7 באילך אנחנו נהיים אחד. אמרתי, איזה אחד? כולם רבים, כולם יותר, רק עכשיו יותר, עכשיו עם רגל על הגז, עכשיו זה באמת. עכשיו זה היה רק הכנה, פרומו. עכשיו זה ממש, עוד מעט יש בחירות, בכלל, חגיגה. סתם, יש לי בערכה. זיני יחזיק עד הסוף או שלא יחזיק את הבחירות? מה אתם אומרים? עושה הצבעה, נראה. לא, כי אני מכיר את החברים שלי בצד השני, לא רואים בעיניים. הם לא מתכוונים יותר. הוא כבר איזה 3 חודשים בתפקיד. צריכים לעשות תשובה על זה שהוא עדיין בתפקיד. אז אני אומר לו, מה? הוא אומר לי, תקשיב, אני הגעתי למסקנה, כולנו יהודים. אמרתי, יפה, מסקנה מעניינת. אבל אם כולנו יהודים, אז היהדות זה המכנה המשותף היחידי שמחבר את כולנו. לכן כולם צריכים ללמוד יהדות. אמרתי לעצמי, יצאתי אחר כך, אמרתי לעצמי, 100 שנה לא העזנו להגיד את המשפט הזה, כי אם היינו אומרים את זה, היו מאשימים אותנו בהדתה, הנה, כולם, נוסחה ידועה. בא נער צעיר, לא יודע כלום. הוא אומר, אנחנו יהודים, היהדות זה מכנה משותף, לכן אני מלמד יהדות את כולם, מה אכפת לי, זה העיקר יהדות, לא חשוב לי מה. לא יכול להיות שיהודי לא ילמד יהדות. אני נוסע הביתה על עצמי, תראה איך הקדוש ברוך הוא מסובב בסביבות, תבין, מביא לך איזה אחוז מסוף העולם מגיע, לא יודע כלום, והוא מודיע לעם ישראל, מכנה המשותף זה שאנחנו יהודים, יהדות זה מכנה משותף. עכשיו אני יכול לדבר חופשי. אני נתלה באילן גבוה, אני אומר, מה סוד האחדות? עומרי פלד, אומר יהדות, מי? אני לא, אני נגד הדתה, אבל הוא יכול להגיד מה שהוא רוצה, נכון? כמו שאני לא יכול להגיד, נכון, נשים צריכות לו במטבח, לא שאני חושב ככה, אבל נניח, כאילו, נכון? אבל אם אשתי תגיד, אני נתלה באילן גבוה, נכון? גבר שאיז, השאירו אותו במטבח עונש. ואז הבחור הצעיר הזה, אחרי כמה זמן שנפגשנו, אמר לי, תשמע, זה לא מספיק. אני רוצה להקים פלטפורמה ללימודי יהדות. אמרתי לו, מי בדיוק ילמד שם? אומר, אני. אמרתי, לא צריכים אותו, אנחנו כבר פסה, כבר סגרו את האירוע בלעדינו. ואני אומר לו, אז אמרתי לו, אז מה אתה רוצה ממני? לא, אני בכל זאת צריך, אתה יודע, יהדות זה מגוון, יש הרבה, אני יודע את הכיוון שלי, אבל אתה יודע, צריך להרחיב את זה. מעגלי, אמרתי, יאללה. הוא אומר, בוא נעשה מיזם. אמרתי, אני לא יזם, אתה יזם. הוא אומר, כן. אבל בוא, קיצור, חיברתי אותו לקובי וולק מתל אביב. מכירים את דרך עמי? פרויקט הזה של סטודנטים חילונים שמלמדים אותם. התחברו. ואז הוא אומר לו, בוא נקים את הפרויקט הזה. אז
קובי מתחיל להבין שהיהודי רוצה להיות הראש ישיבה של הבעלי תשובה, הוא צצל, אבל יגאל, אתה מכיר את הבחור? אמרתי רק ריבונו של עולם, יש לו דרכים, אני לא חסם שום דרך, עזוב, אנחנו חיים את האתמול, יש לנו נוסחות, יש לנו הרב קוק, קיום הכרת טה, יש לנו המון, אנחנו מכניסים את הדור ואת הקדוש ברוך הוא לריבועים הקטנים שלנו, עזוב, הוא רץ קדימה, איזה נזק הוא יכול לעשות, יהודים יתחילו להתקרב, בסדר, אתה יודע, בסוף יש אמת, לאורך זמן, אנשים תהליך, ירצו יותר עמוק, יותר עמוק, יותר עמוק, בסוף יבואו לגור בברוכין, ברור, אבל בוא, אתה לא יכול מההתחלה ישר. יש עוד מקום פה שנגמר האירוע. הבעיה המחירים, מה? זה כמו ברמת גן או יותר גבוה, מה המצב? מה? שכונה נקים לבעלי תשובה. אולי נעשה באמת פרויקט, עשו פרויקט לחילונים, מחיר מוזל לחילונים, אבל חילונים אמיתיים, לא מתקרבים ולא... ארדקור. תרי"ג מצוות צריך להוכיח לך שעובר על כולם. אם הוא באמצע פה, כבר מתקרב פה, שם, זה, עזוב אותנו שילך למקום אחר, לא אצלנו. אני אומר לו, היהודי לא מחכה לאף אחד. אני אומר לקובי, אני חושב שצריך לרוץ איתו. ואז אנחנו נפגש איתו עוד פעם עם הבחור המדהים הזה, והוא מראה לי, איזה פרויקט, הוא יזם באמת, אתה רואה מה? יזם של יהדות. הוא התחיל לעשות את המושג שנקרא, אני התחלתי בשבועות החודשים, גיליתי שיש מילה חדשה שנכנסה ללקסיקון. נכון, פעם בכמה חודשים החילונים ממציאים איזו מילה, אם אתה לא אומר אותה, אתה... איך? מה המילה החדשה שכולם אומרים? ריטריט. אין לי מושג מה זה. אנשים, מישהו מוכן להסביר לי, מה זה בעברית ריטריט? אני יודע, כולם אומרים ריטריט, אני אומר גם, אני לא יודע מה זה קשור, מה זה אוכל, זה סנדוויג'ים, מה זה? ריטריט. מישהו הסביר לי, זה נקרא, זה סדנה. אבל סדנה במה? לא חשוב, סדנה. אם תגיד זה בסדר, לא חשוב, תגיד את זה על מה שאתה רוצה. הוא אומר לי, כי הוא הבחור הצעיר, הוא אומר לי, אני עושה ריטריט, אני עושה, לא הבנתי על מה הוא מדבר. סדת ניקוי גוף נפש, לא, אתה יודע, כל היום מוכרים את הכל, אתה יודע, מרבבים את כולם. אז אני אומר לו, מה אתה עושה? מוציא את הפלאפון שלו. הוא אומר לי, אני שולח בקבוצות, הוא עושה שבתות לחבר'ה חילונים. איפה? בצפת עיר הקודש. הוא מראה לי בפלאפון שלו, שבת לפני כמה זמן, 40 חבר'ה צעירים בגיל שלו, 26, 7, 8 כאלה, עוד לפני 30. שבת בצפת. אמרתי לו, בסדר, מי מרים את האירוע? גם עולה כסף. הוא אומר, חמוד, אף אחד לא מקבל מתנות בחינם. זה עולה להם 2,000 שקל לשבת. אנחנו חושבים איך ניתן להם מלגות, זה. הוא אומר, מה מלגות? 2,000 שקל לאחד. מי היו שם? הוא מראה לי, אתה רואה? אלה מהנובה. אלה חטופים שחזרו. אלה מתל אביב. הוא ראה את כל 40, עבר לי אותם. אמרתי לי, איך אתה מביא אותם? אומרת, מה בא? אני שולח בקבוצות. אני אומר, שבת בצפת. שבת. ודבר איתם שפה דתית. קרבת אלוקים, צמאון, ממש מילים, הבן שם טוב היה מקנה בו, תאמינו לי. מראה לי תמונות, הוא אמר לי, אבל אתם לא יודעים להתפלל, אז איך זה מתרחש? אני אומר, מה זאת אומרת, אתה יודע כמה בתי כנסת יש שם? נפגשים בערב, מתפזרים, כל אחד הולך להספיק בכנסת הארי וכזה, מתפזרים בקנה הכסת, חוזרים אחר כך לסעודת שבת, ואמרתי, ואז מה קורה? אז יש מה שנקרא עונג שבץ כזה. ריטריט בערב. אז אמרתי לו, בסדר, אבל מי האדמו"ר? אני. הוא מלמד, הוא אומר, גמרנו ב2 לפנות בוקר, אנחנו מדברים 3-4 שעות רצוף יהדות. תסתכל על היהודי, אני אומר, ריבונו של עולם, מה קורה פה? הוא הרב הראשי לישראל, ישראל בעל שם טוב הקדוש,
החברים החילונים, הכי חילונים הארדקור, באים, שבוע שעבר אני מדבר איתו, אומר זה כבר מאחורינו, זה היה מוצלח, זה עיקה גלים, עשיתי רישום חדש, נרשמו 60, נסגרו לי כל המקומות. אמרתי, סליחה, למה לא מעדכנים אותנו, שניכנס גם כן העם רץ, הדור הצעיר רץ קדימה, ואנחנו מתלבטים, מה יותר חשוב, הבן שמסיים קורס טייס, או שיהיה תלמיד חוכם. אין להם זמן, הם רצים קדימה. רק תביא לי את ריבונו של עולם. הוא לא אומר להם איך להתלבש, וכל התמונות שראיתי צניעות. איך הם יודעים? איך הם יודעות? מי לימד אותם הלכות צניעות? הנשמה מתפרצת, היא יודעת הלכות צניעות. פשוט מדהים. כשנשמה יהודית מתפרצת, יש בה הכל. יש כאן תופעה מדהימה. אנחנו צריכים להתחיל להפסיק לפחד. להגיד, מה אנחנו באמת מאמינים וחושבים? הבעיה היא לא רק להפסיק לפחד, אבל קודם כל צריך לזקק בתוכנו סדרי עדיפויות. הם לא מתפעלים מזה שהבן שלך סיים קורס טייס, כי שם אצל כולם סיימו קורס טייס. אל תאיים עליי, היינו לפניכם. תביא לי עמוק. דור מבקש נשמה, דור מבקש משמעות. שתף אתכם במסע אישי שלי לפני אלפי שנים. להסביר לכם כמה הרבה פעמים ציבור דתי בכלל לא מבין נפש של בעלי תשובה. בזמנו כשהגעתי למכון מאיר לפני 50 שנה. ומכון מאיר, 20 איש שלי. רב טוב ביגוד, בדיוק הקים, מחזור ב' ג', לא זוכר, משהו כזה. קטן מכון מאיר, כלום לא היה. ואני זוכר שבאתי פנימה, זה כבר היה לי התעוררות פנימית, ואמרתי, אני רוצה להכיר את היהדות. אז אמרו לי, בוא תשמע, תלמד אורות התשובה. אני מסתכל על ספר אורות. קודם כל לא הבנתי אף מילה, מי יכול להבין, גם היום אני לא בטוח שאני מבין עד הסוף, אבל אז ברור שלא הבנתי כלום. הוא מדבר קודם על הלאומיות הישראלית. שאלתי שם את הרבנים, למה הוא מדבר על לאומיות? הלאומיות זה נתון. אנחנו מחפשים אלוקות. אלוקות. אז הוא אמר לי, מין חידוש כזה מפולפל שלא הבנתי מה הוא רוצה, הוא אומר, יש אלוקות בלאומיות. עזוב, אני הייתי 5 שנים בצבא, בטנקים בסיני, עזוב אותי, הבנתי. אלוקות בלאומיות, לא, עזוב. רוצה לחבק את אלוהים. תן לי לחבק את אלוהים. לא, הוא הכריח אותי להאמין שבתוך הלאומיות יש אלוהים. אמרתי לו, הרב, תעזוב, תשחרר. אמרתי לו, תראה, אני קראתי מסילת ישרים, התעלפתי מהתרגשות. הוא אומר, תלמד כוזרי, גם תתעלף מהתרגשות. ואז הוא מתחיל להתווכח שם עם הפילוסוף, אז אמרתי לו, מה אתה רוצה ממני? תלסף שם, זה פילוסוף, מה רוצה מהחיים שלי? איזה נוצרי, מה קשור נוצרי? צמאון לקרבת אלוקים זה כוח פנימי שכולל את הכל. גם ההסברה שהנשמה מתגלה בלאומיות זה גם כבר גילוי. אבל הצמאון לקרבת אלוקים הוא גבוה מעל גבוה. הכל כלול. אל תקטין. כי למה אני מקטין? כי אנחנו תופסים את הצמאון בפרשנות חרדית, אישית, אינדיבידואלית, בעל שם טובית,
אז אתה אומר, לא, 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 זה לא הצמאון על באמת של קרבת אלוקים, כי הצמאון זה צמאון שמתעורר בדור של הנשמה הכללית. אבל בדור הזה כשמתעורר צמאון, זה לא צמאון של דור של גלות של נשמה פרטית, מתעורר, הכל כלול. מתעורר, הכל כלול. כשאתה נותן מקום לצמאון הזה, באמת, תן לו, הוא פורץ, הוא פורץ, הוא נהר, נהר שהכל כלול בתוכו. אחרי זה אתה יכול גם לתת לו הסברות, אבל עצם המענה לצמאון, למה הוא לוקח אותם לצפת? שם תפילות שאדם מבטא את הצמאון, שמה נפשי לאלוקים לקן חי. אז תסביר לי מה זה. אין הסברות בצמאון, זה גבוה מכל הסברה. הייתי לפני כמה שבועות בכינוס של סוללים דרך. אתם מכירים את העמותה הזאת שמפרשנת את המציאות, כן? כדי שלא יערבבו את כולם. בסדר. לא חשוב מה שאני דיברתי. השורה התחתונה הייתה שדיברתי על עם רגשי נחיתות אי אפשר להוביל חברה, אי אפשר לעשות מהפכות עם רגשי נחיתות. רגשי נחיתות בציבור שלנו, אמרתי, אתם מרגישים כל הזמן פחות מחילונים, וחילונים, אמרתי, זה אנשים סופר רציניים, ומרגישים את העובדה שאתה מרגיש אנדרדוג. אנדרדוג, מה שנקרא, הוא למעלה, אתה למטה. נכון שאינטלקטואלית אתה חושב שאתה יותר חושב נכון ממנו, ואולי גם אתה מאמין שאתה חושב יותר נכון, גם החיים יותר טובים נכון. אתה רואה שם, אבל בסוף כחברה מול חברה, הם מרגישים שהם אליטה, ואתה מרגיש שאני משתדל וכו'. שתף אותם פעולה, דו שיח, כל הדברים האלה, כן? אבל המושג, האומץ להגיד, כן, יש לנו מה להוביל, כמו עומרי פלד הזה, אני הולך קדימה, מי שרוצה שיבוא, אני לא מחכה לאף אחד. זה מאוד קשה לנו ב-DNA הבסיסי עמוק. סיימתי את זה, ירדתי מהבמה, ניגש אליי יהודי בן חמו, אומר לי, יש פה אישה חילונית מהרצליה, רופאה, שרוצה לדבר איתה. טוב, נפגשנו, היא אומרת לי, אני מזהה בדיוק כמוך את התופעה. אני התחלתי בזמן האחרון, בגלל 7 באוקטובר, התחלו שינויים, אני מזהה את הבעיה בציבור. ציבור מדהים, חבל על הזמן, לקנא בציבור הזה, אבל הוא לא עומד זקוף. והיא אמרה, הזדהיתי איתך. טוב, נפרדנו, בלילה היא כותבת מכתב, ליהודי. ביקשה להעביר לי ולשלוח באנשים שם. וככה היא כותבת במכתב על עצמה. למה אני מביא את המכתב? שתבינו מה זה מתעורר את הנקודה הפנימית, מה זה הנקודה הזאת? זו נקודה קריטית, והיא מתעוררת בדור, וישר בהפוך, איפה שאתם לא רוצים, היא קיימת. היא כותבת כך, מי אני? מספרת על עצמה, השיר שהיה הקנון שלי, שמה שהחייה אותי עד 7 באוקטובר, היה לי שיר ישראלי שביטא את מסעת חיי. מי אני ומה אני? מה נתן לי כוח? שיר, אני אפילו לא יודע לקרוא את המילים שלה, כי אני לא מבין שירים. התמצית של השיר, בטח הנשים יודעות, שיר שנקרא היא שקטה. הנה, עושים לי בראש. אתם מכירים, נכון? ראית? יש ניגון? קיצור משהו, היא כותבת את השיר פה, אני לא מבין אף מילה, אבל היא כותבת בסוף למטה,
השיר הזה מבטא אינדיבידואליות חשופה, הפגיעות עצמה היא סוג של כוח. חולשה זה כוח. מכירים, חשבתם על ה7 באוקטובר? הכלה זה כוח, נכון? תיזהר לא להיות כוחני, תכיל. מוטו שהראש שלו, חולשה זה כוח. אינדיבידואליות חשופה, טוב ורע בערבוביה, אין מגמה, אין כוונה, אין משמעות. החולשה עצמה היא מקור הכוח. להיות חלש זה נקרא חזק. דימויים יפים הם רק בכאילו אשליה מנחמת, ולא מציאות בעלת שורש עמוק. השיח פנימי מתרחש בתוך הנפש, שיח של הרגעה עצמית. אחרי 7 באוקטובר אני מקשיבה לשיר עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, מקבל כוח. בכל זאת 7 באוקטובר טלטלה, אז אני צריכה עוד פעם לשמוע את השיר כדי לקבל כוח מזה שאין לי כוח. זה שיר שאומר לך כוח, זה שאין לך כוח. היא אומרת כך, להפתעתי, אני שומעת את השיר בפעם המי יודע מה, להפתעתי, משהו בפנים בתוכי בעט בשיר. בתוכי בעט בשיר. מעצבן. השיר בעבר העניק לי נחמה, והנה בחלוף הזמן מרגיש לי חלול. פעם הוא נשמע לי אמיץ, היום אני מרגישה הנמכת האופק, ויתור על משמעות. סליחה, מתי הסתובב לך ראש? מי סובב לך את הראש? רופאה חשובה, מהרצליה, לא מכירה שום דבר ביהדות. מי סובב לה את הראש? השיר שבנה אותה עשרות שנים הפך להיות שיר חלול. תקשיבו מה היא מספרת על עצמה. לא אני אדברר אותה, היא תדברר. ב7 באוקטובר גרם לי לבחון מושכלות יסוד. הרבה דברים שחשבתי שנכונים התמוטטו. המציאות התבררה כשונה לחלוטין ממה שסיפרו לנו. לא רק לגבי השכנים העזתים. אנחנו תמיד חושבים, הנה חילונים התפכחו, יודעים שאי אפשר לעשות שלום עם מה זה. מתרחש משהו אחר, ההתפכחות היא לא השאלה הזאת, זה בחיצוניות. בפנימיות מה קורה? לא רק המציאות התבררה כשונה, סיפרו לנו עליה, לא רק לגבי העזתים, אלא במיוחד לגבי מי אנחנו. זה השינוי האמיתי שקורה, ה7 באוקטובר. מי אנחנו באמת? מהו הקנון האמיתי שלנו? איך יהודים באמת מתבודדים עם משבר? אין לי מושג. הלכתי לחפש. ואני מחפש את שיר ישראלי, שיר נחמה ישראלי מקורי עתיק. ועולה לי השיר הבא. ציון הלא תשאלי לשלום אסירייך. דורשי שלומך הם יתר הדרייך. רוח אלוקים שפוכה על בחירייך. מי יעשה לי כנפיים והרחיק נדות. איך יערב לי אכול ושתות. וכו'. אשרי מחכה ויגיע ויראה עלות אורך. ויבקעו עליו שחרייך, לראות בטובת בחירייך, ולעלות בשמחתך בשובך אלי קדמת נעורייך. פוגשת את השיר הזה. היא אומרת, ודאי רבים הקוראים, ודאי מי שגדל בחינוך דתי, זה מיד שירו של רבי יהודה הלוי, שנכתב לפני 1000 שנה. ואני לא הכרתי. חברים, אתם מבינים איזה ניתוק? ואני לא הכרתי.
אתה ישן עם ציון לא תשאלי, אתה קם עם ציון תשאלי, אין ילד בגן שלא יודע מה זה ציון לא תשאלי. תשעה באב, כולנו אומרים מה יוצא שלי, נכון? אבל אז היא כותבת. בורות מבישה ומצמיתה. אף על פי כן, בקוראית שורותיו הראשונות של שיר שנכתב לפני 1000 שנה, תקפה אותי התרגשות עצומה בלתי מוסברת, טלטלה ממש, בכיתי למשך כמה רגעים. בטרם יכולתי לסיים לקרוא את השיר, עוד לא סיימה והיא כבר בוכה. בטרם סיימתי לקרוא את השיר והייתי משתוממת. מניין הגיעה אותה תגובה גופנית ממש. כל כך התרגשה שהגוף שלה חווה את זה. כבר בשורות הראשונות יש משהו שעוקף את השכל ופונה ישירות למקום עמוק מאוד אל הנפש היהודית המזהה אמת עוד לפני שהשכל מספיק למסגר. מדהים מה היא אומרת. שמעתם מה זה נשמה יהודית מתעוררת? אם תיתן לה לחשוב יותר מדי, תכניס את זה לקופסאות ולתבניות הקטנות שבה היא חיה, אז תמעך את העניין. אבל רבי יהודה הלוי, מה הוא עשה? הוא דיבר ישירות אל הנשמה הנצחית. וכשזה נגע בה, אין, היא לא יכולה לשלוט בזה יותר. אחרי זה אתה מתחיל לחשוב חשבונות, להסביר לעצמך, אז אתה לא יודע מה לעשות עם זה. אבל זה כבר נגע, זה עורר, זה ניצת. הייתה מציאת החן. היה זיווג בין רבי יהודה הלוי בשיר הנצחי, עם הנשמה הנצחית שיש בכל יהודי. חצר דבר אמת. אנשים, אבל אתה מרתיע אם אתה מדבר אמת. הפוך, אתה נוגע בנשמה שמחפשת אמת. רק תדבר אמת. רק תגיד מה אתה באמת מאמין. לא פגשתי אף אדם חילוני שהצליחו לשכנע אותו. רק כן. תגיד מה אתה מאמין. מה מדליק אותך. ותדבר רק מה שמדליק אותך, לא מה שאתה יודע שכתוב בספרים. אתן לכם דוגמה, כמה צריך בדבר הזה להיות אותנטי, אמיתי, מקורי. מה שנוגע בנשמה שלך, דברי אמת ניכרים. דברים יוצאים מן הלב, ייכנסו ללב. אל תגיד אף פעם דבר שאתה יודע שהוא נכון, אבל הוא באמת לא מדליק אותך מבפנים, כמו שדיברתי מקודם. חיל אוויר מדליק אותה, או תלמיד חוכם מדליק אותה. אי אפשר לרמות. והחילונים הכי לא סובלים בעולם שמרמים אותם. והדתיים מרמים לא בגלל שהם רוצים ללמוד, כי הם לא בטוחים שאני אגיד מה שאני חושב באמת, אולי זה לא ימצא חן בעיניו, אז אני לא אקרב אותו, אז יחילו לשם, ירחיק מיהדות. זה פשוט לא נכון, מי שלא רוצה להתקרב הוא לא מתקרב. ומי שרוצה הוא מחפש באמת אמת, הוא לא מחפש קונצים. נכון? יש פה שותפה למסע. אספר לכם דוגמה, איך שניסיתי לעבוד, עוד בצעירותי, עסקתי הרבה בבחינות חילוניות, לימדתי הרבה יהדות. אני זוכר פעם, הם עושים שם מסובים, בניגוד אצלנו, הדתיים אסור לעשות משובים על רבנים, נכון? כבוד הרב, יודע, שגריר של אלוהים, מה תגיד עליו משהו? אז אתה אף פעם לא יכול לחזור בתשובה, כי כולם מחליפים לך, על הפנים, מצב על הפנים. אז זה שיש אישה, אף פעם לא מחליפה לך, תמיד באמת אתה מזה, עזר כנגדו כפשוטו, כן? לא דרשות. ואז אתה, אם לא מחליפים, ואז הם עושים תמיד בסוף כל שיעור, יש משוב. שולחים לי הביתה את כמה משוב,
הייתי יכול לעשות תשובה, מה טוב, מה לא טוב, אתה יכול להשתפר בחיים, זה מדהים, זה כיף. פעם ביקשו ממני לתת שיעור מעמד האישה ביהדות. בואו נקרא, זירת מטענים, יותר קל להיכנס לשם, נכון? שם אתה נהרג, נגמר, יש לך עולם הבא, כיסא הכבוד, שם אתה נכנס, זה מתפוצץ ונשאר בחיים, זה לברוח עליי. אני אגיד להם שלא, זה, יאללה, אמרת, אני מתאבד, שם נפשי בכפי, ביקשתי שישלחו לי שאלות לפני, בערך שאני יודע מה הכיוון. שלחו לי איזה 20 שאלות, הכנתי שיעור, אמרתי לעצמי, וואו, יש תשובות על הדברים, סגרתי מכל הפינות, וידיתי, אתה יודע, אתה הולך לקו רציני, אתה לא יכול לקחת, לא יכול לפשל. אני בא לשם, ואני מתחיל לתת שיעור יפה. מסביר את זה, ועונה על השאלה הזאת, וזה, בסך הכל זרם יפה. ואז אחד הבנות אומרת, נשמע מאוד מאוד יפה מה שאתה מדבר, בסך הכל לא רע, אבל עזוב, אני רואה שיש נושא אחד שאתה כל הזמן עוקף, מימין ומשמאל, אתה לא נוגע בו. איך אומר, סתכלת עליי, אומר לי, תגיד לי, למה אני פסולה לעדות? אתה יכול להסביר לי למה אני פסולה? מה אתה יותר טוב ממני? חוויתם חוויה כיפית כזאת פעם? עכשיו אתם יודעים למה אנחנו מתעסקים איתם? עזוב אותי, אני מעדיף לחיות בעולם הדתי, היא פסולה לעדות, אשתי חיה עם זה, תהילי, את יודעת שאת פסולה לעדות? אחיינית שלי. בקיצור, עכשיו אני עומד בדילמה הכי קשה של חיי. למה? כי ידעתי שהשאלה תישאל, והיה לי 5 תשובות רציניות. אתם יודעים מה הייתה הבעיה? עם אף אחד מהתשובות לא הזדהיתי אני. אני לא הזדהיתי. נשארתי עם הקושייה, ושום דבר לא יישב את ליבי, לא את ליבי. ואז אני אמרתי, מה אני עושה? אני יכול להגיד למה כתוב לדת היהודית, יש 5 תשובות, אני יכול להקריא להם את התשובות. מה הבעיה? שאני יודע שדברי אמת ניכרים. זאת אומרת, אם אתה לא באמת סגור על זה, אז גם זה לא, זה בלוף, זה בחיצוניות, זה לא באמיתי. אז נשאר אופציה אחרת. מה אני אגיד להם? שאני לא יודע תשובה. סליחה. חילול השם. הרב עם זקן, משקפיים, הכנת את השיעור, אתה רב דתי, אתה צריך להסביר את אלוהים, אלוהים למה זה, איך אתה יכול להמשיך לחיות אדם דתי, שאתה רואה פה אפליה, והאוזניים שלך לא נצלות. אז אם אני אגיד שאני לא יודע, אני חושב שאני מטומטם, וזה אלוהים אמר, מטומטמים, הבנו שמטומטמים. אז או שאני ארמה אותם, ואני אגיד להם, 1, 2, 3, 4, 5, יודעים שאני עובד עליהם בעיניים, או שאני אגיד להם, מה שאני באמת מאמין שאני לא יודע, כי זה מטומטם. ככה הוא מאמין בדת, בגלל שהוא לא מבין. אוי לי מי יוצרי ומליצרי, והשניות, כי היא נכנסה ב-200 קמ"ש, ואני צריך מיד את התשובה, אני לא עכשיו, תלבט פלפל, זה לא בס מדרש, אתה לומד שם איזה סוגיה. צד לכאן, בחינה כזאת, אתה צריך לענות מיד. ואז אמרתי לעצמי, אני לא יודע מה אני עושה, אבל דבר אחד אני יודע שאסור לעשות. אסור לשקר. שקר לא במובן שזה שקר, במובן שזה לא אותנטי. נשאר לי רק דבר אחד. לומר אמת. אני לא יודע, אמרתי, יהיה מה שיהיה, אבל אני אומר אמת. אמרתי לה, את רוצה לדעת את האמת? הוא אומר, רק את האמת ורק את האמת. אמרתי לה, רבנית, תקשיב, יש לי תשובות. אף אחד לא תשווה את ליבי, ואני לא יודע תשובה שמיישבת ליבי. אין לי תשובה לשאלה המדהימה שלך. טוב, מה אתם חושבים קרה באותו רגע? הסתיים השיעור. הרב לא יודע, לדחות, בשביל מה באת? חבר'ה, אני זוכר אחת החוויות הכי קשות שהיה לי בחיים. עושה הביתה, אומר לקדוש ברוך הוא, זהו נגמר, אני לא מקרב רחוקים, עזוב אותי, הולך לעבוד עם הדתיים, יותר טובים, פחות, עזוב, לא בנוי לזה. כזאת פשלה? חיללתי את השם, התבזיתי. הרי כשאתה מתבזה, אז אתה חושב על הקדוש ברוך הוא, שזה בעיה שלו, נכון, הוא מסכן. מסתדר בלעדיי. אתה התבזית, תגיד, אכלו לך את הראש, תלך הביתה. זה הביתה, מה זה ניבילו כאן? לא יודע מה לעשות עם עצמי.
טוב, ואמרתי, זה אוי ואבוי, גם אני אקבל משוב בסוף. וואלה, נתתי וואלה, אמרתי, עוד אקבל משוב, אני מקבל משוב, אני מסתכל במייל, והם כולם כותבים, כל אחד כותב דעתו על השיעור הזה. אני מסתכל, וואו, אני לא מאמין מה אני קורא. רוב המשובים אמרו שהדבר הכי מדהים שהיה בשיעור, שהרב דיבר איתנו אמת, גם כשהוא לא יודע. זה נתן אמון שמה שהוא אומר, זה כשהוא יודע, וכשהוא לא יודע, הוא אומר שהוא לא יודע. זה מבחינתנו התשובה הכי טובה בעולם. שאמרת אמת. מאז, אני לא מפחד מכלום. מה השיעור הזה? כי יש אמת בעולם. אז זאת אומרת, אני לא יודע. נכון, אני לא יודע, אבל אתה תישאר אמת, תישאר אמיתי, אותנטי, מקורי, כשאתה מסביר משהו יהדות, שזה יבוא מבפנים. לא בשביל לשכנע, כי אתה לא תשכנע אף אחד. אבל אם אתה טועך, רבי יהודה הלוי, לפני 1000 שנה לא כיוון לרופאה בהרצליה. נכון? הוא כתב אמת. געגועים לציון, נכון? 1000 שנה אחר כך, 7 באוקטובר, בום! זה נכנס כמו טיל באיזה נשמה שמתעוררת. הבנתי, 1000 שנה אחרי השיר הזה. הוא יחיה 1000 שנה את כל היהודים, נכון, בגלות. אבל גם הכי רחוקים, בום, זה נכנס טיל. איך זה יכול להיות? כי הוא אומר אמת שנוגעת בנשמה, והנשמה הנצחית. זה הכוח של משה. למה התורה נקראת תורת משה ולא תורת אהרון? גם אהרון היה באירוע, נכון? אהרון היה דתי ציוני. חמוד, הכי חמוד בעולם. נכון? מתוק, דבש, מקרב, עושה שלום, עושה פשרה, מכיל את כולם, אוהב את כולם, נכון? מוישה פנאט, קיצוני, חרדלניק, נכון? מה אתה קצה? לא מתחשב באף אחד. כולם אהבו את אהרון, אף אחד לא סבל את משה. עצבן את כולם. אהרון זה הדבר הכי נפלא בעולם, כי הוא לוקח את האמת של משה, פוגש אדם מסכן, ועוזר לו מהמקום שנמצא, אסף בסוף כדור הארץ, אסוף אותו. אהרון זה אינדיק, צריך להבין נחמן. יש יהודי אינדיק, מה לעשות? צריך להם תחת לשולחן, לעשות קוקוריגום, לאכול את הגרעינים. אבל זה לא אמת. איך לוקחים אדם כזה רחוק ומביאים אותו להיות בן מלך? בסדר, מסע של 3,000 שנה. אבל בלי האמת של משה, לאן ניקח את האנשים? הנשמה, גם באינדיק, אנחנו יודעים שיש משה אמת ותורתו אמת בפנים, בתוך האינדיק הזה. היא מסיימת ואומרת, אני שגדלתי בבית חילוני, שלחתי את ילדה בניי לצבא, כיצד ייתכן שהקנון שלי כולל שיר נחמה ישראלי מודרני, ואילו שירו עוצמתי של רבי יהודה הלוי, המרגש ומחבר אין ספור דורות של יהודים, מדבר על ה-DNA של הזהות וסוד כוחו ועמידתו של עם ישראל. ולשיר הזה נחשפתי לראשונה בחיי היום. זו עדות של חוויה אישית מצמיתה. כשהקנון המתעצב תוך הזנחת הקנון המקורי האמיתי, אנו מתרגלים לחשוב בתבניות שאינן באמת שלנו. ונדמה לנו שזה ישראלי. שיר הנחמה, להיות, איך קוראים לה? איש כיתה. אנחנו חושבים, מדמים, שבזה אני ישראלי. שזו זהותני. טעיתי לחשוב ששיר הנשמה הישראלי, עד שגיליתי שברקע הייתה כל הזמן ציון הלודי שלי. והבנתי שהייתי בגרסה מדוללת
ורפה של עצמי. חברים, המציאות זועקת. אבו גודל לאלוקינו. באמת, יש צמאון, לא לפחד. שאלו אותך, דבר, מה שאתה מאמין. רק תהיה אותנטי, אמיתי. אל תפחד. זה נוגע במישהו. זה כל כך דברים גדולים קורים. היהודי הזה, קובי וולק, גר בתל אביב, בדיזנגוף. כל מוצ"ש יורד אל החבר שם, בקפלן. מכירים אותו. שנתיים שם. הוא אומר במלחמה, מגיע לאחד החבר'ה שכבר זיהה אותי, מזהה אותי, פרופסור חשוב, אשתו פרופסורית. אומר לי, תקשיב, המלחמה הזאת טלטלה אותי, אומר הפרופסור. אמרתי, כן, מה קרה? הוא אומר, זיהינו שהמחבלים באו לשחוט אותנו בגלל שאנחנו יהודים. בעוטף זה כל החברים שלי. חברים הכי טובים שהאמינו, שבסך הכל לוחמי חופש, חירות, רוצים מה שלנו יש מדינה. וגילינו שזה בכלל לא מאבק על מדינה. הם באו לשחוט אותנו מסיבה אחת. אנחנו יהודים. אשתי ואני החלטנו שאנחנו רוצים לעשות מעשה יהודי, אין לנו שום קשר ליהדות, והחלטנו, תגובה לחמאס, הולכים לעשות מעשה יהודי. ומה אתה הולך לעשות מעשה יהודי? אנחנו נשואים למעלה מ-40 שנה, יש לנו נכדים, מעולם לא התחדלנו כדת משה בישראל. נגד הרבנות. חס ושולם, רבנות. לא תתרוך כף רגלה של הרבנות אצלנו, בקפלן. אנחנו הולכים לעשות מעשה יהודי. האם אתה מוכן לערוך לנו חופה וקידושים כדת משה וישראל? אחרי 40 שנה. שולח לי סרטון של החופה. אצלו בבית, 10 אנשים בלבד. עומד פרופסור מבוגר, פרופסורית מבוגרת. סמלת כלה לבנה, כמו הילדות שלכם, התחתנות בות 18, 19, 20 חנוג, עד מתי זה? עד מה הגיל המקסימלי פה מותר? 21 גג? תהילי, מה מותר פה? מה החוק? בת אחת, מתוך 5 הבנות, אחת עברה את 21, אמרתי לך עמודה, אם את מגיעה ל-22, לא יהיה מי שיגיע לחופה. הרבה יקבל התקף לב קודם. אז כמה שבועות לפני, סגרה את האירוע. והפחד, לא... עומדת שם, קלה, 2 אכתיארים עומדים מתחת לחופה. אני מסתכל על הסרטון, צילמה איזה אחת בנות שירות שעובדת שם, מצלם את הסרטון, אתה רואה את הפרופסור עומד שם, והקלה מרימה את האצבע. שוביניזם טהור, נכון? כי הוא יגיד לה עוד מעט, משתלט עלייך, נכון? והוא מרימה את האצבע, הוא אומר לה, הרי את מקודשת לי, מקודשת לי כדת משה וישראל. והיא שמה את האצבע ככה. אלישך תשוקתך בו ימשול בך, את מקיימת את הפסוק מלא על מלא. זה, אתה רואה את זה, אתה מתחיל לבכות. אבל אתה צריך לשמור מאגר דמעות להמשך. כאז הוא שם את הכוס. לרצפה ונותן לו לקרוא את הנוסח. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. תדבק לשוני לכיחי, אם לא אזכריך, אומר פרופסור אתאיסט חילוני, וקורס עד הקצה. הוא יראה לחמאס. מה זה יהודי? זה ככה עם הרגל. כתוב בספרים,
נגיד מאחד מהם, בתניא כתוב, בעל התניא, מותר להזכיר תניא לא, אני גם לא התכוננתי, אני רק הרב קוק, אבל אני מדי פעם מגייס גם כן, חסידי. בתניא כתוב שיש 5 מדרגות, כתוב בהרבה ספרים, אבל שם הוא מדבר על הערה מאוד יקרה. יש 5 מדרגות בנפש, נכון? נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, נרן חי, כן? כתוב בהרבה ספרים, בתניא מרחיב בזה באריכות. ואז הוא מדבר, הרי שני האחרונים, חיה ויחידה, הם כאילו מחוץ לאדם. נפש רוח נשמה זה בתוך האדם, חיה יחידה זה מחוץ לאדם. איפה היחידה הזאת נמצאת? חיה יחידה, מה זה המקום הזה? אז הוא אומר, מתי היא מתעוררת לחיים? כשרוצים להרוג יהודי בגלל שהוא יהודי, גם אם הוא הכי רחוק בעולם, מתפרצת היחידה. כדור זה מחכה לשעת כושר. במלחמה הזאת מתפרצת היחידה של כלל ישראל. באו לשחוט אותנו כי אנחנו יהודים. אז היחידה של כלל ישראל, שהנשמה של היחיד, נקודת החיבור של הנשמה של הפרט עם נשמת הכלל, היא נקראת יחידה. לכן זה נקודה שאי אפשר לעולם לגעת בה, כי היא שייכת ליסוד הנצחי של הכלל. הרגע הראשון של ההתנוצצות של הנשמה הכללית, הרגע הראשון שזה נשמה פרטית, שם נקודת החיבור הזאת נקראת יחידה. איפה אנחנו פוגשים עוד את המילה הזאת? וידע שעל יוצאים למלחמה ברמב"ם, הלכות מלכים, וידע שעל ייחוד השם הוא מלחמה. אנחנו לא נלחמים על מלחמת הגנה, תקומה, וזה הכל יפה. אומר הרמב"ם, אתה נלחם על השורש של כל גילוי אלוקות בעולם, על היחידה. על ייחוד השם, אני לא מדבר איתך עם ישראל, ארץ ישראל, שטחים, לא שטחים. בכלל הרמב"ם לא שם, הרמב"ם גבוה, מעל גבוה, שומר, הוא אף. במלחמה הזאת יש מסירות נפש על היחידה, על ייחוד השם, דור שלם מוסר את הנפש על ייחוד השם. ואז מתעוררת היחידה בלבבות. אז תעורר דור שלם במקום חדש. כי כשהנשמה מתעוררת, הנקודה היהודית הכי עמוקה מתפרצת, לך תעצור את זה. אי אפשר לעצור, זה ענק. לפני כמה שבועות, אני פוגש יהודי מופלא, כל הסיפורים הזה רק להרוג לכם, מה זה נשמה יהודית שמתעוררת בדור הזה? זה פשוט נהר של ריבונו של עולם שמאיר, אור חדש על ציון מאיר באופן מופלא, מאיר אילביץ', ממש מאיר. אומר שמה ככה. אומר, צצה אליי בחור, לפני 3 שנים, אני מקבל מייל, ב-12 בלילה, בחור תל אביבי צעיר, לא כל כך צעיר כבר, אחרי שנות ה-30, כותב לי מייל, הרב תודה על השיעורים שאתה נותן בנושא להט"ב. מי אתה? תל אביבי חילוני אפיקורס. מה? אומר, תקשיב, השיעורים שלך הוציאו אותי מתוך מסגור פנימי שאני חי בו, שככה חיים ככה מתים, אני חי ככה. אני חי עם איש הרבה שנים. make a long story short, לפני 3 שבועות אני מזמין אותו לתת שיחה על התהליך שהוא עבר. נהיה בעל תשובה, עזב את ההוא והקים בית נאמן בישראל. סיפר לי שלפני שנה נולד הבן הראשון, יהודי כמעט בן 40,
ועכשיו אשתו בהיריון, בעזרת השם, הבן השני. ואז הוא מספר לקבוצה שהזמנתי אותו לספר, הוא רצה לספר על המסע שלו, הוא מספר להם, תקשיבו, מה ששינה את כל חיי, זה שהתחילה להתעורר בקרבי הנקודה היהודית. והתגברה, והתגברה, ואני מרגיש שהנשמה שלי צועקת, מחפשת את אלוקים. ברגע אחד עמדתי מול הדילמה הכי קשה של חיי, כי ידעתי שאני אבוד. אם אני אחזור בתשובה, זהו, אין לי חיים יותר. ואז אמרתי לעצמי, תקשיב מה זה נשמה יהודית מתפרצת. הרי אין לנו אומץ לומר מה שהוא יגיד עכשיו. אמרתי לעצמי, אני צריך לבחור בין אהבתי לשם או לחבר. והייתי במקום שאמרתי, גם אם אני צריך להישאר רווק, זקן וגלמוד בדירת חדר בבני ברק עד סוף ימי חיי, לאהוב את השם, אני מוכן את זה לעשות רק למלא את הצמאון של קרבת אלוקים. עזבת הכל. עזבת הכל. ואז הוא מספר, שאלו אותו, אבל בכל זאת, חיית אחרת, ולך הרגשות אחרים, וכל הממזרים ככה נולדים, ככה מתים. אתם לא יודעים מה זה נשמה יהודית. כשהיא מתפרצת על ודי, מלא מלא מלא, שהרבה שנים לא היה פה מים. זרקו שם את הפסולת ואת הכל סגור, סתום. ואז יש מבול אדיר שיורד, הוא שוטף ומנקה את הכל. וכל הרגשות שיש לך, רגשות חדשים שלא ידעת שהם קיים בך, מאיפה הרגשות האלה? באים התפרצות נשמתית אדירה, מה זה נשמת האומה, מה זה נשמה של יהודי? אומר לי, אתה לא מבין, הכל נשטף. הסתכלו עליו האנשים שהוא נתן שם את השיחה. איך אמר לי אחד החבר'ה שישב שם, מבוגרים, לא צעירים, אמר לי הרב, תקשיב, השיחה הזאת, השיחה הכי חשובה ששמעתי בחיי, זה נתן לי אמון מה זה נשמה ומה זה קרבת אלוקים. בחור לא צעיר. השיחה הכי חשובה שמעתי בחיים שלי, מה זה אלוקים? מה זה נשמה של יהודי? לא בפלסף, לא באסבורס, לא בהסברות, בפלפולים. מה זה נשמה יהודית? אי אפשר לעצור את הדבר הזה. כבר מאוחר, נתגלגל לסוף. שמתי פה שעון. זה נכון שם בקצה? טוב. היהודי המופלא, דוד שוקן וכולכם שם, ראיתם את הפודקאסט עם הרב שמואליהו, נכון? כן, ראיתם. טוב, היהודי הזה אומר לרב שמואליהו שהוא רוצה, נתתי שיעור במכינה על המאמר שלו, הוא רוצה להיפגש. טוב, רב שול אומר, תרים אליו טלפון. אני מרים אליו טלפון, שלום. מאוד אשמח להיפגש. אמרתי, מה יש לדבר? מה אתה רוצה? אומר, אני במסע עמוק, הכי עמוק של חיי. אמרתי, ומרשים לך בעיתון הארץ לעשות את המסע? לא. מאז שהוא פרסם את המאמר, לא נותנים לו לפרסם בעיתון הארץ יותר מאמרים בסגנון הזה, כי הוא מחליש את המאבק נגד המשיחיסטים הקיצוניים. הוא עובר התקפות אישיות שאתם לא תיאמנו. אמר לי, בכל זאת רוצה להיפגש, הוא אומר, אני לא יכול לעצור את מה שמתעורר בקרבי, יותר חזק מהכל. אמרתי, אבל החברה שלך מוקיעה אותך. הוא אומר, נכון. אתה משלם מחירים נוראים. הוא אומר, נכון. אבל יש משהו יותר חזק מהכל.
הנשמה שלי מחפשת, ואת זה אני לא יכול לעצור. אמרתי לו, מה אתה רוצה? הוא אומר, אני רוצה להיפגש. אמרתי לו, בשמחה, איפה אתה רוצה? הייתי לארג'. אמרתי, איפה אתה רוצה? גר בפרדס חנה. פרדס חנה, רמת חן, אבא שלי גר, חצי דרך, תם מפשר, ואני פה. אומר, לא, אני חושב שוקל לבוא לאלי עצמה. אמרתי, בוא, אתה מגיע למקום הכי מסוכן במדינת ישראל, פה זה הכי קיצוני שאין. זה לא פשוט. אתה מבין מה זה? זה שדיבר מרב שמואליה, הייתם בירושלים חצי כוח. לבוא לאלי, זה סוף. אמר, אני יודע מי אתם. אני יודע שזה המקום הכי נורא בעולם, שמבחינת השמאל הישראלי ועיתון הארץ, יש אויב אחד בלבד במזרח התיכון. לא איראן, לא חמאס, לא חיזבאללה, לא אף אחד, רק ציונות דתי, והמכינה שלכם זה הדבר הכי נורא שיש במדינת ישראל, ואותו צריך לסגור מיד כשאנחנו... אז מי שמתכנן שנה הבאה, יש לי שתי אפשרויות, או שתבחרו ואת הממשלה הימנית הזה, היא לי תישאר, כי אם לא תבחרו, אז חבל לשלוח את הילדים אלינו, כי תצטרכו לחפש מקום אחר. אולי אני אבוא לגור אצלכם, לא יודע מה אני אעשה. אבל יש שם איזה מקום לאורחים פה, דירת חדר, לא בבני ברק, אולי אני אברח לבני ברק. חרדים ישמרו עליי. אמר לי, אבל יש לי בעיה אחת להגיע לכם. אמרתי, מה? אני פשוט מעולם לא חציתי את הקו הירוק, אני מפחד. אמרתי לו, כביש 5, אריאל, ברוכין, בסדר? יש לי מקום טוב. עד אריאל זה בארץ. מהגדר הצפוני, מהגדר המזרחית של השער הצהוב, זהו. כן. כסבור, איך תדע מה שם יש מלחמה. אמרתי, אין בעיה, אנחנו נבוא לסוף אותך מאריאל. לפני שבוע הוא מגיע, אמר, ואני רוצה לבוא עם צלם. אמרתי לו, למה? אני עושה מסע, ואני מסריט את מסע חיי. אמרתי, טוב, אבל אני כבר עם כל המצלמים למיניהם, יש לי קצת ניסיון, אז אני גם אצלם במקביל. שכשאתה תארוך, גם אני אארוך. הוא אומר, לא, אני לא כזה. אמרתי, עזוב, גם כולם אמרו לי שהם לא כאלה, עזוב, אני כבר אמוד ניסיון עם כל המבטחות של כולם. הוא אומר לי, אל תצלם, לא מפריע לי. הוא אומר, יותר מזה, אני אומר, שכל אחד יערוך שהוא רוצה, והשני יגיד מה טוב לו ומה לא טוב. לא כל טוב, אין לי בעיה, לא, פשוט לא, אני במקום אחר, לא במקום ההוא. הוא מגיע לפני 10 ימים, מגיע עם צלם, הגיע לאריאל, אספנו אותו, החברים שלי עזב. נכנסנו ב-11 בבוקר לבית המדרש. יהודי חמוד. הוא הביא מהבית קסקט. חבד את המקום. נכנסנו, הסתכלנו, פעל, שאלת התלמידים מה מימו. אחרי זה ישבנו לשוחח. ישבנו ב-11 ומשהו, והשיחה נמשכה עד 5 בערב. אחת השיחות המדהימות שהיה לי בחיים. הוא שאל, אני שאלתי, הוא שאל, אני שאלתי. אמרתי לו, איך יש לך אומץ? אומר, זה גדול ממני. אומר הרב קוק, ונסיים. אורות התחייה למד א'. התפתח היישוב בארץ ישראל. ייבנה הבניין הלאומי. ומתוכו יפוח רוח גדול. נשמת האומה תתעורר לבוא. הנשמה מתעוררת. הרב כתב את זה לפני 110 שנים. זה נשמע מופרך, כי אז החילוניות הייתה לשיא העוצמה והאנטי. והרב אומר, בתוך זה מסתתרת הנשמה הגדולה של האומה שדוחפת את הכל. פשוט לא יאומן.
חכם עדיף מנביא. מעומק טבעה תכיר את כל מהותה. מעוצם כוחה תכונן את סדרי חייה העצמיים. התפרץ כוח פנימי כהר פרצים, והחיים הישראלים מתוך הכרח פנימי והכרה חופשית גם יחד. יש התעוררות מבפנים, זו אורז כולה, הערת הנשמה. זה הרגע שהיהודי מתעורר. הוא מתעורר. זה הכרח פנימי. אף אחד בחוץ לא לימד את אף אחד. משהו מבפנים מתפרץ. אבל הוא משאיר את החופש לבחור. והצביון הטבעי הזה יביא את התשובה הגדולה, התשובה מאהבה, בלי שום נפילה חומרית. יש פה תהליך מטורף. ורק לשמח אתכם, בינתיים לקחו, מסגרו אותנו, שלחו אותנו לריב עם החרדים בדרך, נכון ככה? במקום לעסוק בדברים החשובים, שלחו אותנו לריב עם החרדים. הנשמה הזאת שמתעוררת, היא מתעוררת גם בעולם החרדי. מי שחושב שהעולם החרדי הוא כדי אשתקד, פשוט לא מכיר שם מה קורה. שם חסר הרגש הלאומי, בנשמה היא מתעוררת, היא כוללת את הרגש הלאומי, והרגש הלאומי מתעורר שם. צעירים, חרדים, רוצים להתגייס. אני אומר כל הזמן לחברי כנסת, תגמרו עם החוק הזה, רק שרבנים יחתמו שזה בסדר. יהיה גל. יהיה גל. צעירים מתים להתגייס. כל הזמן באים אליי חרדים, בישיבות. כל הזמן באים אליי, אומרים, נו, יאללה, שנתגייס. כן, ריבונו של עולם גואל את כולם. לא רק את החילונים, שמעורר את היהדות. כי נשמת אומה ממלכת כהנים וגוי קדוש. שני הדברים. צרור לא ייפול לארצה. הקדוש מתכוון להכל ברצינות לפני 3,334 שנה. לא יאומן כי יסופר, צרור לא ייפול ארצה. איפה יש עוד דבר כזה בעולם, בבריאה? הבטיח ממלכת כהנים וגוי קדוש, זה הולך להיות וזה קורה ומתרחש. רוצים או לא רוצים, זה הולך קדימה. אנחנו צריכים רק להיות ראויים, להיות שותפים. ריבונו של עולם יכול להיות הכל. גם בעולם החרדי זה קורה. ולחש על אוזני לפני כמה זמן, סיפר לי הרב טאו איזה מהפכה מתרחשת לא רק אצל הצעירים, אמר לי אצל ראשי הישיבות. יש כמה ישיבות הכי גדולות, באחת מהם לא נקוב בשמם, לא יודע אם הם רוצים, אז לא נקוב בשמם. סיפר לי שראש הישיבה הכניס את כל כתבי הרב קוק לישיבה. זה כבר מהפכה. אבל הוא ככה, בהכריח הוא אמר, זה בספרייה, זה לא בהיכל, לא בעולם. בסדר, מתחילים. כן, הנשמה מאירה את כולם. ואנחנו צריכים להיות ראויים. הדור רץ קדימה. רוצים לזקוף קומה. תוך ענוות אמת, ענווה פנימית. תורת אמת נתן לנו. אמת. איך אמר, צריך לירוא, לא מחילונים ולא מחרדים. איך אמר יונה הנובי, כן, תלוקי השמיים, אני יורה. זהו, אמר לבית. לראות שאנחנו בסדר מולו. אחרי זה כל השארים בסדר. שמכירים, אנחנו זוכים באמת לדורות נפלאים, תקופה מדהימה, ריבונו של עולם מגדל את העם הזה, כן? מכל הקשיים, מכל הזה, צמח דוד ועבדיך, הכל צומח מתוך כל המהומה המבולקה הזאת, יש צמיחה אדירה. תסתכל מבפנים, נשמה יהודית קמה לתחייה, היא מתחדשת, ואנחנו צריכים להיות ראויים, להיות שותפים, ריבונו של עולם מגאולתם של ישראל. שבוע טוב.